סוף למדתי מה זה ערב שכולו פולני. הצרה שלי היא שהמשקפיים התפרקו לי, וזה לא בגלל המתמטיקה, אלא בגלל עוצמת השירה. אוי, תסתכל, מה זה? וואה. טוב. הטבע שר לעצמו. טוב. טבע, כולנו יודעים מה זה טבע. טבע זה כל מה שישנו ושהאדם לא יצר. אבל בשיר של פיליפ, תראו איך הוא רואה טבע ואדם. הטבע שר לעצמו ואני הולך ומסתרך, שורק ומזייף. לאורך השדרה חשה האפלה כמו תשליל שלי. אמרה נערתי, מרוב זמרה אינך שומע את שתיקתי. ואני, שהייתי צלם עולמה וכל שעשיתי היה לקרב אותה אל שתיקתה, חנוק מבושה ונאחז בשריקתי כמו חבל טבור. אמרה נערתי, אינני מוכנה שתשתוק בשמי. אתה אמנם פה, אבל לא איתי. ואל תחלום אפילו ששריקתך תקשור אותי לשתיקתך. אני הולך על דרך הטבע. חיי שאני שורק אתכם לאור כוכבים. כמה קרובים הרחוקים. שתיקה מצלצלת שאפתח את הלב, עולה במעלות הגוף כהד שליבו כבד על חייו. סוכן היגון פותח את תיבת הפלאים. לשון נפוחה צפה מתחתית ים המילים. הטבע שר, ואני נגרר לשמוע את המבט הנצמד בחשיכה. אמרה נערתי, מרוב חוכמה אין לך שכל. כמה נבונה היא ניטרליות קרירה. ועכשיו אל שיר שמאוד מאוד מוצא חן בעיניי. איך להבין את האפס, טוב, אני מוכן להתוודות כאן שהאפס מעסיק אותי כל חיי, כי תמיד אני חשבתי איך דבר שהוא איננו דבר, משהו שאיננו משהו, שיש לו כזאת משמעות וכזה כובד. כל מה שאני ידעתי בנערותי על האפס, זה שהוא, תתקן אותי אם אני טועה, הוא הומצא על ידי ההודים, ויובא במאה התשיעית לכתבים של חוואריזמי הערבי, ואמרתי, תראו מה שעשתה המהפכה הזאת, פשוט מהפכה במתמטיקה, אפס, שיטה עשרונית. ואני שמעתי משפט נפלא, למה אני מספר את כל הסיפור? בשבוע שעבר שוחחתי עם פיליפ בטלפון והוא אמר לי משפט מדהים וכל כך יפה שאני עוד הולך ומתבשם ממנו. הוא אמר לי, כל המספרים באו מאלוהים, רק האפס יצר האדם. פיליפ, זה אתה, כן? איך להבין את האפס? איך להבין את האפס? המציאות אינה מחייבת והוא לא מחייב אותה, הוא חסר משקל ועדיין אנחנו חסרי אונים מול אינסוף התמדתו. אנחנו נבין את עצמנו קודם שנבין אותו. את המעט הזה כבר קלטנו. אבל אין בכך להקל את המועקה. הוא שקוף לגמרי. כלומר, אטום לחלוטין בשקיפותו. שלא כנויטרינו שההתכנסות עמוק בתוך המכרה נחוצה כדי ללכוד את ארשת הסוד, סגירותו נובעת מפתיחותו. מי ששתל בנו בינה, סימן עיגול סביב השתיל הרך. זה הרגע בו נולד המושלם בתוך סגירותו. העובדה שמשכפלים אותו כמו כוכב סרטים על פוסטר המחפה על הסדק בקיר, אינה מטשטשת את ההכרה
כי המציאות אינה מחייבת להבין את האפס, והוא לא מחייב אותה. אני פותח את אצבעות הזמן, וטברות נושרות על צוואר העולם. הוא מחייך באדישות המזמנת את כולם, וגם אף אחד, ואפילו צורה סבורה שהאפס הוא צלם דמותה, לאפס אין דבר איתה, מטוב ועד רע. ואני אסיים בשיר 65, שיר נפלא, ממש נפלא, שיר פשוט אהבה. אחת, זוג נעליים שעברו כל כך הרבה, זוג שרוכים, מחזיקים זה בזה, מתחזקים זה בזה. ברק הנעליים כבר קבע, ובסוליות זרקה הסיבה. אבל שרוכים זה לזה, כצמת חלת השבת. לוחשים זה לזה, שיר פשוט, אהבה. שתיים, שני נערות בצלוחית צדוקה בוערים לאיתם, מה פשוט מזה? שתי אבוקות חבוקות מתיחות זו את זו לאורם, שני נערות רכים כחותם גורלם, שתי להבות לוחשות מכל אש. והיה כי תמעד האחת, ומיד תאומתה תתייצב למקומה. אם היו נשמות לעצמן, זאת כבר לא נדע. עכשיו, שנמסו זו בזו, הן מאירות זו לזו. שיר פשוט. אהבה. תודה.